מאמר זה בוחן את האופן שבו נחוות ההגשות אצל הסטודנט, ובאופן בו הרגשות מתעוררים סביב אירועי ההגשה ומשפיעים על לימודיהם של הסטודנטים. ההגשה מלווה במשוב מילולי להישגי הסטודנט כחלק מתהליך הלימוד. במקביל למחקר זה של אוסטרליץ נעשו מחקרים מקבילים בנושא, ומסתבר שהחוויה הקשורה להתנהלות ההגשה והרגשות שזו מעוררת אינה פרטית או מקומית, אלא תופעה כללית. בשנים האחרונות עולים קולות ביקורת על דרך התנהלות והמסרים הסמויים שההגשות נושאות. להגשות שנבדקו במאמר הייתה תבנית דומה. עבודות סטודנטים מוצגות בחלל גדול יחסית וריק, קהל המורכב מסטודנטים אורחים ומורים יושב, ובמהלך ההגשה הסטודנטים מציגים את עבודתם כל אחד בתורו. לקראת האירוע, הסטודנטים מונעים יותר מהפחד מאי מימוש ציפיות או ממבוכה שתגרם להם בהגשה, ופחות ממוטיבציה פנימית שקשורה לשיפור התוכן של הפרויקט עצמו. לעמוד מול כל כך הרבה אנשים ולדבר זו חוויה מפוקפקת בלשון המעטה. אתה עומד שם, רועד מפחד וזה משתלט עליך. אתה מנסה לדבר ושום דבר לא יוצא. יש לך את כל הדברים הנכונים בראש, אבל אתה לא מצליח להוציא אותם נכון. כשאתה עומד שם אחד נגד כולם. כשאני עומדת שם מול כל האנשים, כל מה שעשיתי נראה לי מגוחך. זה דבר אחד להציג לפני אנשים שאני מכירה, אבל כשיש שם אורחים זרים זה דבר אחר לגמרי. באופן כללי ניתן לומר שההגשות הן אירועים רוויי רגש. הדריכות והמתח של סטודנטים לקראתן ובמהלכן גבוה, ולא אחת דריכות זו הפכה לביטויי חרדה שהשפיעו על תפקוד הסטודנטים בעת הצגת עבודתם ועל הקשב שלהם לאחרים. רק מספר קטן של סטודנטים חווים את הסיטואציה באופן חיובי. זה המעמד עצמו, זה הרבע שעה 10 דקות האלה של עצם העניין של לעמוד מול קהל, זה הורס אותך. מרגישה שהם יכולים לראות עלייך הכל ולדעת עלייך הכל. את עומדת שם, העמידה כולך, ואז בקושי מצליחה לדבר. את שומעת איזו הערה נבזית, את עומדת שם וכולם מסתכלים עלייך. אין, בהגשה את לא לומדת כלום. לפני ההגשה שלך, את חושבת שכל הערה שלילית שמישהו אומר מתאימה גם לפרויקט שלך. אחרי שאת מגישה, את תופסת את הראש. לפני יש מין ציפייה לחוצה שיגיעו כבר לפרויקט שלך, ואחרי שאת מגישה יש ריקנות ואי אפשר יותר להקשיב לכלום. הייתי בשוק. הוא אמר שהפרויקט שלי לא אינטליגנטי, אז הלכתי הצידה ובכיתי. כל כך נפגעתי שלא רציתי לראות אותו במשך שבוע. אבל עכשיו אני חושבת שאני מבינה למה הוא התכוון, והמטרה שלי היא להיות שוב פעם חברה שלו. למדתי לא לקחת את מה שאומרים באופן אישי. הם לא באמת מבינים מה שאני רוצה ומה שאני עושה, כך שהם יכולים להגיד מה שהם רוצים ואני עושה מה שאני רוצה. אין ספק שאחרי הפרזנטציה הזאת אני אסיק מסקנות. אני אשב עכשיו ואברר מה אני עשיתי נכון ומה לא נכון, כדי שבפעם הבאה אני אצליח יותר טוב. לא כל חוויות הסטודנטים מההגשות שליליות. נראה שסטודנטים אכן מצליחים להפנים חלק מהמשובים וללמוד מהם. ניכר גם שבעקבות התנסויות אלה הם משפרים את יכולת הפרזנטציה שלהם משנה לשנה. הרגשתי ממש שותפה בהגשה הזאת. הבוחנים הקשיבו ושאלו אותי שאלות לעניין. לא הכל היה נעים לשמוע, אבל אני יכולה להבין למה הם התכוונו. אני ממש מרוצה ומרגישה שגם למדתי מהם משהו. אני חושב שלפעמים לחוסר ביטחון של המנחה ולגישה המעליבה שלו יכולה להיות השפעה ממש מכריעה. זה יכול להשפיע על איך שאתה רואה את עצמך ועל היכולת שלך לעצב, מה שאתה חושב על העיצוב שלך ומה שאתה מרגיש שהמנחה שלך חושב על העיצוב שלך. וזה לא רק אני באופן אישי, בערך 50% מהאנשים יצאו בוכים. דיברו לאנשים באופן מעליב, דברים אישיים, לא אובייקטיביים. אני
למדתי מזה שאני צריכה להיות פחות אמביציוזית, ולעולם לא לקחת על עצמי פרויקט בסדר הגודל הזה. תמיד תהיה ביקורת, לא משנה מה תעשה. ואני לא סטודנטית מהסוג שזוכה לשבחים כמו הסטודנטים האחרים. אני לא מה שהמנחים אוהבים. אני צריכה ללמוד לקבל את זה ולעשות מה שאני רוצה ושהם יגידו מה שהם רוצים. לא אכפת לי יותר מה הם אומרים. מתעורר ספק לגבי יעילותם החינוכית של אירועים אלו. הוא מעלה את הצורך לברר באופן ישיר יותר מה חושבים ומרגישים סטודנטים ומה הם לומדים מאירועים אלו. סוג הרגש ועוצמתו נקבעים במידה רבה כתוצאה מההשוואה שעורך הסטודנט בין מידת הצלחתו להשיג את מטרותיו ובין ציפיותיו טרם ההגשה. כפי שנראה מניתוח הממצאים, רגשות אלו הם בעלי עוצמה רבה, ובהתאם לכך השפעתם ניכרת בתפיסת מציאות ההגשה. הציון הוא בכלל לא החלק המשמעותי בהגשה הזאת. השקעתי בעבודה הזו המון זמן, נתתי את הנשמה, ואני מרגישה כאילו העבודה הזאת מראה את מי שאני ואת היכולת שלי. וכאילו שאת תולה את הלב שלך על הקיר כמעט, כל מה שהוא לא שבח, יכול ממש לפצוע אותך. תשומת הלב של הסטודנטים בהגשות ממוקדת במידה רבה לחלקים במשוב שמשמעותם היא שיפור או פגיעה בערכם בעיני סטודנטים אחרים, ובעיקר בעיני מוריהם. השפעה זו על ערכם העצמי תלויה כאמור בציפיותיהם המוקדמות ובסטנדרטים שמעצבים את תפיסותיהם. גם במקרים אלו, חלקים שלמים של המשוב זכו להתעלמות. אני רק שמעתי את המילה כישלון, זה תמיד ככה אצלי. בהגשות אני שומעת השלילי. מראש אני באה עם תחושה שלילית. אני יודעת שזה לא מספיק טוב, כנראה שזה גם מה שאני שומעת. אחת הסטודנטיות גם אמרה איזה משהו שעצבן אותי. אבל עזבי, המנחה שלי קטל אותי לחלוטין. אני תיארתי לעצמי שיהיו לא רק דברים רעים להגיד, אז לקחתי את זה בקלות. אני לא יודעת, כל הדרך הרגשתי שהמנחה לא מכוון אותי נכון. לא כזה אכפת לי מה הם אומרים, אבל אם הוא ידע שזה לא מוצלח, למה הוא לא כיוון אותי אחרת? נכנסת לאולם ענק, המון אנשים, הגיעו מבקרי אומנות מהארץ, וזה היה מלחיץ נורא, התרגשתי נורא. באמת המאמר הזה, הנושא שהוא בחר הוא מאוד חשוב, עצם זה לפחות ב-30 שנה האחרונות אני לא חושבת שהיה איזשהו שינוי בצורת ההגשה, ובעיקר הקטע הזה שהוא מצא מחקרים מכל העולם שיש בזה משהו אוניברסלי ומתקיים בעצם בכל מקום, כשמדובר על ייצור ואומנות. הדבר הנוסף זה שהוא השתמש לאורך המאמר, ובבניית המאמר מלווה בציטוטים של דמויות מהתחום, גם מבקרים וגם סטודנטים. כן, ואז הוא לא מדבר רק על מה שקורה, אלא מביא דוגמאות משמעותיות מהשטח. ובעצם מה שאנחנו רואים במאמר, וגם אני באופן אישי חוויתי, זה שלא למדתי כלום מהגשה. לא למדתי כלום, ואפילו גם הצלחתי להיות מין נעלבת, במקום של נעלבת שכאילו, וזה סתם, זה אילוז'ן לגמרי, זה לא היה אמיתי, כי כשקראתי אחר כך מה שכתבו, לא היה לזה שום... זה ממש משהו מוזכר במאמר, יש ממש התייחסות לפער בין מה שאומרים לך למה שאתה שומע באמת. והריכוז, והיכולת באמת ללמוד באירוע כזה. מאוד מאמינה בשיטת למידה כזאת, שבהם התלמידים הם יוצרי התכנים, והם אלה שמעבירים גם את התכנים אחר כך לתלמידים. אני חושבת שכשתלמיד עומד ולוקח אחריות על איזשהו נושא, הוא הופך משמעותי בשביל עצמו. בנושא של הלמידה, אני חושבת שבעצם כל הדבר הזה, זאת אומרת, הכותרת שלו הוא למידה. וכשבאים ללמוד את התחום הזה, ואין, זה לא איזשהו מדע, אז באמת נורא קשה. זה מה שהוא כותב, כאילו שהשיח בעצם מתנהל גם מחוץ לחומות. המבקרים צריכים לעבור איזשהו קורס הכשרה ומתן ביקורת. לגמרי, כי אני במסגרת העבודה שלי עובדת עם מאמנים נוער, והם לא אומנים, אבל הם לא, כולם לא רוצים להיות אומנים.
עדיין אני מנסה לחפש את הדרכים, להראות להם, אם משהו לא בסדר, להראות להם איפה זה לא בסדר, ולא לבוא באיזה תלונה שזה לא בסדר, או לבוא באיזה, כאילו ממקום של, אני יודעת איך זה צריך להיות, ואתה עושה את הטעות, אלא להפך, מהטעות הזאת אתה יכול לצמוח, אל תמחק אותה, תשאיר אותה מול העיניים, וככה אתה יכול לראות. אני מצאתי גם שכשאת מתחילה ביקורת, משהו חיובי שמצאת בעבודה, זה כבר מגייס את זה שמקשיב לך להיות איתך. זה לא ישר שם את הבלוק הזה שחוסם. רק להתחיל במה שאהבת ביצירה, במה שהוא מוצלח, אפילו תמיד חייב להיות משהו שאפשר להתייחס אליו שהוא חיובי. אני רואה את זה אצל התלמידים שלי, איך אפילו פוזת הגוף שלהם משתנה והם יכולים לשמוע והם לא נהיים כל כך נרתעים. אני תמיד הייתי מכינה אותם, אומרת להם, אתם צריכים להתייחס לזה, כאילו זה סקיצה ראשונה. ההערות שאתם מקבלים, עם כל המחשבות שאתם שכחתם בדרך, תלקטו את זה, תוציאו, אני קראנו לזה, סל של דובדבנים. עכשיו אתם מתחילים ללקט, כל משוב הוא דובדבן לסל. ותנסו להתייחס לזה כאילו יש לנו עכשיו עוד חודש עבודה, עוד שנה עבודה קדימה. אם תראו את זה בפרספקטיבה כזאת, לא תקחו את זה כל כך קשה, ואל תהיו יומרניים לחשוב שאתם יכולים להקיף עבודה של צוותים שנים ומקצועיות כזאת שהם בניסיון. אני חושבת שהמורים שוכחים את התפקיד שלהם, שוכחים. עכשיו יש הרבה מורים שהם אנשים שאוהבים לדרוך על חלשים, ככה זה הופך אותם חזקים. אני מתנגדת לזה. אני מחנכת רק דרך דחיפה קדימה. רק טיפה, אני אומרת לחלשים, אתה יכול. לאלה שחצנים, אז אולי לפעמים אני מחטיפה ככה על האף, שלא ישבו בחיבוק ידיים, כי הקטנים, אני כבר ראיתי אותם עוקפים בסיבוב. חלשים שפשוט היו עם מוטיבציה מטורפת. ואני מאמינה שמניעים סטודנטים דרך ביטחון עצמי, דרך הבניה של ביטחון עצמי, ולא דרך ביקורת שמחלישה אותם. ולכן הביקורת בהגשות צריכה להיות מאוד מאוד עניינית, מאוד מקצועית, מאוד מנומקת, ואין שם מקום, לרדת על סטודנט בצורה שאתה צריך לברור את המילים בחוכמה.